זה הג'ק החדש של רסטה, פטנט צרפתי, איתו אפשר להרים את הרכב בקלות שלא הכרנו עד היום. בואו נראה איך זה עובד. מביאים את הג'ק למצב מוכנות, לדיפנדר והחור השני, נעשה אותו ככה שיהיה לנו. נועלים את הפין, מכניסים מתחת לסרן, נכנסתי מתחת לסרן, אני אכנס לרכב, ישלב ללואו וייסע אחורה. הג'ק החדשני הזה נועד כדי להרים גלגל באוויר לצורך החלפת גלגל. זה הכל. ככה מרימים את הרכב בדקה של עבודה.